רוצים להגיד משהו, ברוך השם, עושים המון המון מאמצים, המון מאמצים, לעסוק בהפצה ולהעיר ולשלוח ספרים ודיסקים. רק אנחנו רוצים להגיד משהו, מטבע הדברים קשה, זה מלחמה מאוד מאוד גדולה. אנחנו ברוך השם זוכים כל יום להתמודד במלחמה מאוד גדולה. עכשיו עשינו, הגיעה לנו פנייה. זה אחד ההתחזקויות, המקומות שהכי אפשר להתחזק היום זה בבתי סוהר. אז מישהו יודע שהוא הולך ליישב בבית סוהר שלא ייכנס לעצבות, הפוך, שם הוא יתעלה. שם הוא יכול לצאת הצדיק הכי גדול בעולם. היום הכוללים והישיבות הכי הכי חזקות בעולם זה בבתי סוהר יש שם. ברוך השם, היינו לפני שבועיים, התפעלתי שם, והם כל היום רק יושבים, לומדים תורה, מתבודדים, מתחזקים שם. אבל שעם ישראל לא יצטרך לעבור את זה. אז לפני כמה חודשים הגיעה לנו פנייה, יש ברוך השם, הרבה ספרים ודיסקים אנחנו שולחים, הם אמרו שזה לא מספיק. הם רוצים, הם אמרו, למה יגרע חלקנו? אנחנו לא יכולים ללכת לשיעורים, לפחות אנחנו רוצים לראות. עשינו להם הוצאה של דיסקים מיוחדים לצפייה. הייתה איזו בעיה טכנית, עכשיו אנחנו מקווים שפותרים אותה. הרוצים, אומרים, אנחנו פועלים ממש בכל הכיוונים, בכל החזיתות, להאיר את נשמות ישראל. וזה ממש המלחמה של הגאולה, הסמך מהם רוצה לתפוס את הנשמות אליו, ורבנו משתמש בנו לגאול את עם ישראל, להאיר את ה... כי התשובה, כל יהודי שמתעורר, כל יהודי שמתקרב, זה הגאולה של עם ישראל. אבל היצר נלחם בזה מאוד מאוד חזק, מלחמה מאוד חזקה נלחם בזה, ולכן הקשיים הם מאוד מאוד גדולים, וכל אחד יכול לעזור בזה, ממש כל אחד יכול לעזור בזה, זה על ידי שאדם יעשה הוראות קבע, תרומה, עזרה, זה עזרה עצומה מאוד. ממש אנחנו עובדים בבחינה של קובץ על יד הרבה, הכוונה מעט מעט, עוד הוראת קבע, עוד הוראת קבע, ליד שלט אנחנו בונים את כל המהלך, וברוך השם, יש בנייה, יש עשייה, יש הפצה מאוד גדולה, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. העזרה שלכם זה ממש נותן לנו את כל החומר דלק, את כל הכוח להמשיך הלאה. לכן כל מי שיכול, לעשות הוראת קבע, אחד המרבה, אחד הממית, כל אחד לפי יכולתו, לעשות הוראת קבע כדי שנוכל רק לחזק ולהעצים את כל הדבר הזה. ממש כל הישועה של עם ישראל היום תלויה בזה שהאור של רבנו יתגלה. וברוך השם זה קורה, האור של רבנו הולך ומתגלה בעולם. אבל אנחנו צריכים כל הזמן להילחם על הנקודה הזאת.